ממש עוד מעט, נכון? אחרי שאני אעבוד. מעולה. שוק מוצרי הילדים הופך לגדול יותר ומגוון יותר משנה לשנה. בדקות הקרובות אנחנו נשמע על פטנטים חדשניים ומפתיעים לתינוקות, ילדים וגם לאימהות, וכל זאת בעזרת רוני ברון ממועדון אימא. שלום לך. היי. יש לנו פה המון דברים מעניינים ומפתיעים מסביבנו. בואי, ממה את רוצה להתחיל? נתחיל בבגד הים, בגלל שעכשיו באמת קיץ. מה מיוחד בבגד הים הזה, חוץ מזה שהוא מגן משמש? נכון, בבגד ים עם חוסם קרינה. ובנוסף, יש לו אביזרי ציפה פנימיים, את יכולה לפתוח ולראות אותם. זה הטריק פה. נכון, הוא נקרא swim free, והוא באמת נותן לילד את תחושת החופש. נכון? המצוף. הוא נותן לילד תחושה של חופש, אפשרות לנוע גם בתוך המים, זה כמובן נותן לו את הביטחון, גם מחוץ למים, זה מאוד מאוד נוח, זה רך ונעים. וזה נמצא פה מכל הכיוון, רגע, וזה ממש יכול להחזיק ילד במשקל הזה בלי שהוא... נכון, זה מחליף בעצם מצופים, זה מעולה לילדים שהם בשלב של לימוד שחייה או תרגול שחייה, שהם בעצם יכולים להתעסק במקום במאמץ להרים את הגוף מעל המים, להתעסק בחוויית השחייה. צריך להגיד להורים שעדיין צריך מאוד להשגיח על ילדים כאלה, כי זה דווקא זה יכול לתת להם ביטחון שהם יכולים להיות במים לבד, ואז הם גם יקפצו למים בלי כלום. נכון. אז מאוד צריך לשמור עד שהילד לומד לשחות. נכון. מה עוד יש לנו כאן? מה עוד יש לנו כאן? אז יש לנו כרית, את מכירה את נושא השינה שהוא בטח מאוד בעייתי בהיריון. לא. אין מה לדבר, גם לתינוקות וגם מבוגרים בכלל. זו כרית אוניברסלית לתינוק. שהיא בעצם אפשר לקחת אותה, לשים אותה גם במיטה, גם בהריסה, גם בלול, לקחת אותה איתנו לדודה או לטיול. למה טוב לי השיפוע הזה? השיפוע הזה הוא מצוין לתינוקות שיש להם ריפלוקס, שזה פליטות מרובות, לא צרבות, סליחה, שיש להם קשיי נשימה, צינון, או דלקות אוזניים. נכון, תמיד אומרים, אם הילד מצונן, תגביאו לו את הראש, אבל אז מה, אתה שם מגבת, וזה כמובן זז. וגם נהיית מאוד מאוד קטנה, וזה גם פחות בטיחותי. וככה הוא גם לא יכול להסתובב, כי זה מחזיק אותו. נכון, נכון. יש לזה גם, זה מגיע עם מכנסון, שאפשר להצמיד אותו, ואז הוא ממש מחזיק את התינוק. וזה באמת, הרבה אמהות שהשתמשו בזה, אמרו לנו שזה באמת הקל על כל התופעות האלה, ואמא שבעצם תינוק שקם 10 פעמים בלילה, שווה ערך לאמא שקם 10 פעמים בלילה. שעצבנית אחר כך כל היום. נכון. מה עוד יש לנו? יש את הסדרת